כן, שבת הגדול, שלום. ביום שבת לא אומרים שבת שלום. שבת הגדול לא אומרים שבת שלום. משה, אומרים שבת הגדול, שלום. ולמה קוראים לזה שבת הגדול? אומר הרב, מפני הנס שנעשה בו. כי בפסח, כשעשו ישראל במצרים, זה היה ביום חמישי בשבת. ועוד בשבת שלפניו, שזה יום עשירי בניסן, לקחו סל לבית אבות, סל הבית, זה היה ביום שבת. והם הצטוו לקשור את הכבש למיטה, קרעי המיטה, לרגליים של המיטה, וכדי שביוד דלת לבדוק אותו 4 ימים, עד יוד דלת בניסן. וביוד דלת בניסן הם הולכים לשחוט אותו. עכשיו, כשהם קשרו את הכבשים, הכבש זה היה עבודה זרה של המצרים. אז כל מצרי שבא ועובר ורואה את היהודי עם הכבש, זה נעל, אני ארוג אותך. ואז הוא מרים את היד להכות את היהודי, והקדוש ברוך הוא מעמיד לו ככה את היד, מאפש לו את היד למצרי. ואף מצרי לא יכל לנגוע ביהודי. ככה הם מרים את היד להכות את היהודי, אולי אף אחד לא יכולים. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עשה להם נס גדול. עכשיו, הכבשים זה כמו עבודה זרה, זה כמו הפרה של בהודו, שאסור לך לנגוע בפרה, פרה הקדושה. אז אצלם זה היה כבש הקדוש. אליל, זה היה אלוהים שלהם. והיהודי מצטווה לקחת את האליל, את האלוהים של המצרים, שזה הכבש, ולשחוט אותו. אתה יודע מה זה? זה צריך להיות פחד נורא והיום. והוא צריך לעשות את זה. ועם ישראל עשו את זה. עשו את זה בגבורה. למה? האמינו בהשם יתברך שציווה לקחת את הכבש ולשחוט, וככה הם ניצלו. מתי זה היה? ביום שבת. לכן קוראים לשבת הזאת שבת הגדול. על שם הנס הגדול. ויש עוד טעם. ההפטרה קוראים לזה שבת הגדול. ערבה להשם מנחת יהודה ירושלים. נקרא גם כן שבת הגדול. למה? גם כן שהרב מעריך בדרשה להסביר את כל ההלכות של פסח. אז מעריך עוד ועוד קצת דרשות והלכות. איך עושים ומה עושים. בדיקת חמץ וכל זה. זה נקרא לכן, זה נקרא שבת הגדול על שם האריכות. לכן, חובה בבית הכנסת להתאסף כולם כדי לשמוע מהרב את ההלכות של, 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 של פסח. לכן, הרב מעריך בדרשה, לכן זה נקרא שבת הגדול. יופי, זהו, בדיוק.